וואי וואי וואי, ביטקוין און צ'יין, כל הנתונים מרשת הביטקוין אליכם, ישר אליכם, עומדת להיות סקירה מצוינת, מקיפה, מעמיקה, מקצועית. אז דבר ראשון, כל מה שאני הולך להגיד לא המלצה, אני לא יועץ השקעות, והסקירה הזאת היא לצורך למידה בלבד. אתם מוזמנים, יותר ממוזמנים, כבר עכשיו לפרגן בלייק, ולעשות סאבסקרייב בפעמון, ולקבל את כל הנתונים ואת כל הסרטונים שאני נותן. אז בואו נתחיל עם הסטוק טו פלואו, ועד עכשיו, כל הסקירות וכל הדרך שעברנו בביטקוין און צ'יין עבדו בצורה מדהימה, כמו שעון, ממש כמו שעון, אוקיי? ירוק תחתית, אתם רואים את הירוק תחתיות? ירוק תחתית, ירוק תחתית, ירוק תחתית, ירוק תחתית, וצהוב C, סוף צהוב C, סוף צהוב C, אוקיי? ושימו לב, אנחנו עכשיו בגוון הכחול, אנחנו כבר בסופו. יש לנו, לא בדיוק בסופו, יש לנו עוד איזה עוד חודשיים לעבור לאדום, ואנחנו רואים שבכחול קורים דברים מוזרים. זאת אומרת, אין יציבות בכחול. אם אנחנו מסתכלים כאן, הכחול תיקן. בסוף הכחול תיקנו. אם אנחנו מסתכלים פה, בסוף הכחול רצנו חזק למעלה, אבל אז תיקנו. אוקיי? ממש אחרי החצייה התחלנו לתקן. אם אנחנו מסתכלים פה, אז תיקנו בכחול. חזק מאוד אפילו. וכאן, אמנם הייתה ירידה לאחרונה, אבל אנחנו לא רואים, זה לא תיקון משמעותי כל כך. ולכן, אני חושב שהתיקון קרוב, התיקון קרוב מאוד, ותיקון די אגרסיבי, אם אנחנו מדברים על הביטקוין בסביבות ה-20-30%, אלא אם כן, תשמעו, יש, אתה יודע, אתם יודעים, יש נתונים פונדמנטליים שבעצם קרנות הסל נכנסו ויש פשוט ביקוש מטורף. זה בפן הרע, יש לי שני תרחישים. אז תרחיש הרע בעצם זה תיקון בכחול כבר, ואז באדום אנחנו מתחילים לעלות, או שאנחנו לא מתקנים בכחול, ואז כשמגיע האדום, אז אנחנו מתקנים, ממש כמו פה. התרחיש השני שלי זה בעצם, שימו לב, יש כאן את הקו הזהב הזה, אז כל סייקל יש ישורת, אוקיי? לפעמים זה מקביל, אנכי, לפעמים זה לא, לפעמים זה קצת עולה. כל סייקל הגענו לישורת הזאת, כל סייקל. האם יכול להיות שעדיין, בסייקל הזה עדיין לא הגענו לישורת. השאלה יכול להיות שעכשיו נגיע, זאת אומרת, ניתן פה קפיצה מהירה חזקה בחודשיים הקרובים לאזור 115, ניגע ואז נתקן, או שנתקן, נעלה בעצלתיים, וגם פה לא ניגע. זה מאוד מאוד מעניין. בכללי הגרפים נראים כאילו הביטקוין הולך לעלות בצורה אקספוננציאלית, אבל אנחנו עם הראש על הכתפיים, ואנחנו יודעים שצריך לבוא תיקון בכל אחד מהפעמים, בתיקון או בסוף הכחול, או בתפר של הכחול אדום, אז תהיו ערניים. הנופל, מדד שסיקרתי אותו באתר אחר, ועכשיו הוא נכנס באתר הזה. הנופל, אני מלמד אותו כמובן בקורס המלא שלי, אבל בפועל הנופל מראה לנו דבר כזה, שאנחנו נכנסנו לבליף, אוקיי? לצהוב. ובטווח הצהוב, כשהנופל באזור צהוב, או זהב, תפר זהב צהוב, אז כל C בביטקוין הוא גבוה מקודמו. כל C הוא גבוה מקודמו. שימו לב, אתן לכם דוגמה, הנופל פה דשדש על הצהוב, כן? הוא דשדש. אבל בפועל תראו איזה עלייה הביטקוין עשה, את הבולרן. זאת אומרת, כל הבולרן מתחיל כשאנחנו נכנסים לצהוב. עכשיו בואו ננסה להקביל את הכניסה הזאת לצהוב לסייקלים אחרים. אני אוהב את הסייקל הזה כי הוא יכול להיות שהוא יהיה ממש דומה לסייקל שלנו. אז אנחנו רואים כאן את הכניסה הראשונה,
והייתה כאן ירידה. זאת אומרת, עכשיו אנחנו בכניסות הראשונות לאזור הצהוב אחרי הרבה מאוד זמן, והייתה כאן ירידה, זה התיקון, הייתה כאן ירידה מאזור ה-800 לאזור ה-580, משהו כזה, 25%. אז זה מה שקרה, ואז התחלנו באמת לטפס ולעלות. גם עכשיו אנחנו איפשהו בכניסה, אז יכול להיות שאנחנו נעשה איזשהו תיקון, ואז נעלה חזק לאזור הצהוב ונדשדש פה, ואז אנחנו באמת נראה את הבולרן קורה. זה יותר מתאים לתאריכים, זה יותר מתאים לסייקל הקודם. אנחנו יכולים לראות את הסייקל, לא הקודם, הקודם. זה הסייקל הקודם, שבעצם עלינו כאן יותר מדי מהר, הגענו לצהוב יותר מדי מהר וקרסנו. זה ממש לא דומה לסייקל שלנו, זאת אומרת אין לכם מה להקביל את זה, כי כאן היה הרבה יותר מהיר, אז הגענו לצהוב הרבה יותר מהר. שימו לב שכאן הגענו, אם השפל היה פה, אחרי שנה הגענו לצהוב, פה בעצם שפל היה פה, והגענו אחרי חצי שנה לצהוב, אוקיי? אחרי חצי שנה לצהוב, וזה בעצם השלים. הירידה כאן הייתה ירידת קורונה, אז יכול מאוד להיות שאנחנו הולכים לבולרן, שאם לא יהיה מלחמות והכל יהיה סבבה, אז הולך להיות מטורף. בכל מקרה, אנחנו רואים אותו בשיא כל הזמנים. אנחנו נכנסים לאזור צהוב, שהצהוב הזה, אם אנחנו ניכנס אליו ונתחיל לדשדש ונשאר פה, הצהוב הזה ייצור לנו עליות אקספודנציאליות, כמו שאתם רואים כאן, שימו לב לצהוב. תראו איך הביטקוין בלבן כאן עולה בצורה מטורפת. אוקיי? הולך להיות מאוד מאוד מעניין. אני רוצה להראות לכם משהו חדש. המשהו החדש הזה הוא נתון חדש דנדש. אוקיי, סליחה, הנה. אוקיי. בעצם זה סייקל ריפיט. זאת אומרת, הוא לוקח את הסייקל הזה, עוצר אותו. לוקח את הסייקל הקודם. שימו לב, זה הסייקל הקודם. אתם רואים שיש שתי ראשים פה, ירידה. ובעצם עוצר אותו בתאריך של היום. זאת אומרת, אנחנו ב-15 לשני 24. ובעצם מתחיל מחדש את הסייקל. אוקיי? ממש מדביק, העתק הדבק לפה. עכשיו זה, אתם יודעים, זה כמובן לא מה שעומד לקרות, אבל זה מעניין אם אנחנו מלבישים סייקל על סייקל, ומה שזה אומר לנו שאנחנו נמצאים עכשיו כאן, בעלייה הזאת. הוא אומר לנו, אם הוא עושה העתק הדבק לפה, לסייקל הקודם, אז הוא מראה לנו ירידה משמעותית בזמן הקרוב, וזה יהיה מאוד מאוד חד. כמובן שאם אנחנו נעבור בזמן וזה לא יקרה, אז זה יתחיל להדביק את זה. לכן אנחנו ממש לא... זה לא מדויק. מה שאני יכול להגיד לכם, שלאורך כל התקופות שעקבתי אחרי המתנד הזה, אז זה הראה בסביבות טופ סייקל בסביבות ה-400,000. וזה מה שאני יכול להראות לכם. After all being top, 400,000, זה מה שהוא צופה. אוקיי, בואו נשווה בין הסייקלים, זה המתנד שאני בעצם הכי אוהב. בואו נקרב. יפה, שימו לב, אנחנו בסייקל האדום, הגענו להצלבה הראשונה, כבר לפני כמה שבועות. אני זוכר שעקבנו אחרי הדבר הזה מהאזור הזה, ואמרתי לכם, טוב, כאן יש את ההצלבה הראשונה, כאן יש את ההצלבה השנייה, כאן יש את ההצלבה השלישית, ומי היה מאמין שזה יהיה כל כך מדויק? מי היה מאמין? עכשיו בואו נראה איפה אנחנו נמצאים בהצלבה האחרונה. בהצלבה האחרונה, לא האחרונה, לפני האחרונה, כי כאן יש לנו את ההצלבה האחרונה. לפני הבולרן. אז אנחנו נמצאים יותר גבוה מכל הסייקלים האחרים. גם הקודם, שזה הירוק, וגם הלפני קודם, שזה הכתום, וגם הסייקל הראשון, שזה הכחול. אנחנו נמצאים הכי גבוה מכולם. וזה מסוכן. אוקיי?
כי כשאני יותר גבוה מהסייקלים האחרים, אני קצת מחפש את התיקון, גם אם עכשיו נמריא למעלה זה יתקן חזרה למטה, אז אם אני הולך לפי המתנד הזה, לקנות ביטקוין אחריו זה סיכון די גבוה, לעתיד הקרוב, לחודשים הקרובים. אז יש לשים לב, הסייקל, ההצטלבות של הסייקלים הבאים תהיה בערך חודש אחרי אירוע החצייה, ומפה חלק מדשדשים, חלק ישר עולים, חלק ישר טסים. הלוואי שנהיה בקצב של הכחול, כן? אבל זה הסייקל הראשון שהביטקוין היה דולרים בודדים. הרנבו, גם הוא מראה לנו קצת דברים שאנחנו לא אוהבים לראות. שימו לב, אנחנו כבר די גבוה, אנחנו מעל ה-HPR, אנחנו יודעים לפי המתנד הזה, שבחצייה באפריל אנחנו נהיה ב-HPR. אנחנו נהיה ב-HPR ב-51, כבר הגענו עכשיו ל-51. מדהים שאמרתי לכם פה, כאילו, שהיינו באזור ה-16, 20, שהיינו באזור הכחול, אמרתי לכם, בחצייה נגיע ל-51. אז הנה, הבטחתי וקיימתי. יותר נכון לא הבטחתי, כי כל הסקירה הזאת לצורך לימודית, אבל זה פשוט מדהים איך הדברים קורים. אז באמת אנחנו כאן יותר גבוהים ממה שצריך. אז בואו נראה האם נעלה חזק ואז נחזור, או נרד ואז נחזור, או פשוט נדשדש כאן. בדרך כלל אם אני מסתכל על ה-HPRים הקודמים, אז באמת היה כאן תנועות חדות, כאילו, אתם רואים? כמו שטראמפ עושה, פיו. אם ראיתם את הנאום שלו. אז יש לשים לב גם לזה. מבחינת הממוצעים הנעים, אנחנו בהחלט צריכים גם להיזהר. אנחנו כבר פורסים את הממוצע הכסוף. כן אפשר להגיע למוזב, אבל אם אנחנו מסתכלים בסייקלים הקודמים, אז המוזב, גם בסייקל המטורף הקודם, שהיה עלייה חזקה מאוד, גם המוזב היה כאן התנגדות, גם פה המוזב היה התנגדות. זה הסייקל הקודם, ואנחנו ממש פה, באזורים האלה, לפי הסייקל. אז כן, אנחנו אולי פה נפרוץ את הכסוף, אבל המוזב, לפרוץ את המוזב עכשיו, זה לא רלוונטי, כאילו, זה לא רלוונטי. לפרוץ את המוזב עכשיו, בוא נגיד שאם אנחנו מגיעים למוזב, אם אנחנו פורצים כאן אם אנחנו בין הכסוף למוזב, זה כבר רמה מאוד מאוד גבוהה, אז יש להיזהר. גם פה אנחנו יכולים לראות בצורה חד משמעית שאנחנו גבוהים מאוד. עוד רגע אנחנו באדום, בחייאת. גבוה מדי. bullish extension. להגיע לאדום זה לא רלוונטי. רק בבולרנים מאוד מאוד גדולים. ובסטיות ענקיות שהיה כאן בבולרן הקודם, ואז באמת קרסנו, כן? אבל בואו נראה, גם פה אנחנו לא עברנו את האדום. ברגע שהגענו לאזור האדום, בום, קריסה. ברגע שעברנו לאדום, בום, קריסה. הגענו לאדום, בום, קריסה. אדום, בום, קריסה. לכן, אני חושב שתיקון מאוד משמעותי בפתח, בואו נראה אם הוא יקרה בקרוב. החברים, אם אתם רוצים פרטים על ההכשרה המלאה, עם הליווי הצמוד שלי, לכל עזרה ועזרה, אתם מוזמנים לדבר איתי, הטלפון שלי נמצא פה למטה או למעלה, תיצרו איתי קשר באינסטגרם דור.עברוני, אתם יכולים לשאול את כל השאלות, להירשם לקורס, להתעניין, וזהו. פרגנו כאן בלייק, סאבסקרייב, אוהב נשיקות, סופש נהדר.